שיהיה אחרון. נו, מה אתה נראה? מי שדרן? אחריו. יש מישהו פתלגין? מותר להיות פתלגין? לא. לא. למה אתם רעים? פמפה? לא? אסור. אז אקמול? טוב, צליל, תבדקי מה יש לך. אם אלה החיים, ועד כולם, אמרת חיפשת על הראש שלך, ושילמת קצת ביוקר, אף פעם לא תגידי. את הילד הרבה, אני אוהבת עדיפים שאת תניחה את החופש בעיניך. קצת אהבה שלא שורפת, אני יודעת על הכיף לא מתכופפת, נראה לי שאתה כבר לא במתח, לא נבהל ולא בורח, נוסיף שכוח. להבטיח לי מה שגם לה הבטחת.